ואנחנו נקנח את התוכנית הזאת עם הדור השני, ובמקרה הזה הדור השני ששמה יונית קפלן, כתבה בעצם את הספר של אימה, זאת אומרת זה קצת קשה לומר, אבל את כתבת או שכתבת או לקחת את כתביה, נכון? שלום, בוקר טוב יונית, שלום, תפתחי רק את המיקרופון, אנחנו לא שומעים אותך, את צריכה לצאת ממיוט. יצאתי ממיוט? יפה מאוד, כל הכבוד. יש לך את הכתבים המקוריים של אימא, נכון? מדהים. רואים? מדהים. איפה הם היו כל השנים? היו גלויים? 3 מחברות כאלה, כן. 900 עמודים. והיא נתנה לך אותם בחייה או שמצאת אחרי? כן, כן. הסיפור הוא כזה, היא התחילה לכתוב את זיכרונות החיים שלה כשהייתה בגיל 70, היא הייתה עם תעודת עיוור, לקוית ראייה מאוד מאוד, היא לא ראתה את השורות של המחברת, היא עבדה עם סרגל, מי שעודד אותה לעשות את זה זו גיסתי בתיה שרף, שהיא אשתו של אחי יעקב שרף, שהוא בעצמו ניצול שואה, והיא עבדה עם סרגל ואיכשהו הצליחה לכתוב 900 עמודים של קורות החיים שלה, שכמובן השואה תופסת את מרב הזיכרונות. זיכרונות שהיא גם שיתפה אתכם בהם, או שהיא העדיפה לכתוב? בשונה למה ששמענו קודם, שזו דרך התמודדות מסוימת, ושאני שומעת עליה המון, אמא התמודדה בצורה מאוד שונה, היא סיפרה, היא כל הזמן סיפרה. בעיקר סיפרה כשהייתי ילדה, כי גם אז היא הייתה יותר קרובה למאורעות עצמם, אחר כך כנראה לאט לאט הצורך הזה לשתף ירד. אני זוכרת מהילדות את סיפורים רבים שאחר כך מצאתי אותם בספר, אבל הם היו לי כמו פיסות פאזל מפוזרות, בלי קשר למרחב וזמן. ואחרי שתרגמתי, בעצם הם התחברו לתמונה שלמה, שיכולתי לייחס כל דבר למקום שלו, לזמן שלו, למרחק שלו. כן, היא סיפרה, ואמא ידעה לספר סיפור. היא גם הייתה טיפוס מיוחד, אני מבינה שחוכמתה התגלתה בגיל צעיר מאוד, נכון? נכון מאוד. שלחו אותה לחיידר. כן, שלחו אותה לחיידר, אז היא כבר ידעה לכתוב ולקרוא אותיות עבריות, וזה גרם לה לדעת לכתוב יידיש וגם עברית אחר כך. כן, וכשהייתה בת 19, אז נערכה תחרות ארצית ברומניה לכתיבה יוצרת, והיא זכתה במקום הראשון בכל רומניה. עכשיו היא הייתה ילדה של כפר פרובינציאלי קטן בבסרביה, זה לא את יודעת, והיא זכתה. אז לספר סיפור היא ידעה ולכתוב היא ידעה. וכשאת לוקחת את הכתבים ומתרגמת אותם בעצמך, את מתרגמת לבד? תרגמתי לבד. עכשיו תראי, אני התחלתי לתרגם לפני 5 שנים, שאני בעצמי התחלתי להיות לקוית ראייה, היום יש לי גם תעודת עיוור, תרגמתי עם זכוכית מגדלת. בגלל העיוורון שלה, היו מילים שלא הצלחתי להבין ולא ויתרתי. ישבתי מול הדף ואמרתי לעצמי, זה יבוא. זה יבוא, תסתכלי על זה, זה יבוא. זה בא. זה תמיד בא. והייתי נחושה להיצמד למקור. קצת עריכה, אבל בעיקרון נצמדתי למקור. ולמה עכשיו ולא אז? כלומר, עוד בחיי היא נפטרה אימא ב-2011. נכון. כשהיא הייתה בת 90, תרגמתי מחצית מהסיפור הזה, והוצאתי בהוצאה ביתית מאוד קטנה, בשביל להראות לה שיש כבר איזושהי התקדמות. החיים מלאים תעסוקה ועניינים וילדים וסיפורים, ולא התפניתי. מחצית תרגמתי, ואחרי שהיא נפטרה, לפני 5 שנים החלטתי, זהו, קיץ, אני קובעת יעד, כל יום 10 עמודים מתוך המחברות, תוך כמה חודשים סיימתי לתרגם. וראית בזה גם איזשהו סוג של טיפול או תרפיה בך? כי להיות דור שני זה חתיכת עול, כלומר זה גם דבר שצריך להתמודד איתו, ואולי יום אחד גם ידעו לטפל באוכלוסייה הזאת. זה היה סוג של טיפול של תרפיה, לא רק מבחינת דור שני, אלא בכלל מבחינת יחסים בת אם, שתמיד יש בהם כל מיני מתחים וכאלה.
כשהייתי קטנה אז הסתכלתי על אמא, ולפי הסיפורים שלה היא הייתה בעיניי הגיבורה הכי גדולה. דרך אגב, אחר כך, אחרי תרגום הספר, היא שוב הפכה להיות גיבורה הכי גדולה. אבל במהלך הזמן היא הפסיקה להיות הגיבורה הכי גדולה, היא מאוד התקשתה להביע רגשות חיוביים, מתוך החשש שלה לאבד שוב, היה לה קשה להגיד שהיא אוהבת, וזה הקשה עליי כבת שלה. וכן, התרגום בהחלט היה סוג של תהליך תרפויטי גם עבורי. רגע, תסבירי לי את זה, כי את זה עוד לא שמעתי. חששה להביע רגשות כדי לא להיקשר? או מה? היא חששה להתקשר יותר מדי כדי לא לאבד שוב. עכשיו, זה פרשנות שלי, פסיכולוגיה בגרוש שלי, אבל היא הייתה מודעת לזה שקשה לה. היא תמיד הייתה אומרת, וואי, אני כזאת קלפתי, אני לא מסוגלת להגיד שאני אוהבת. היא לא הייתה מסוגלת להגיד את זה. ואת כבר כן? איך? את כבר כן? כלומר, כן. את אחרת? כן. לקראת סופה אני הייתי מבלה איתה, היינו ככה, הייתי ישנה איתה, גם סופי שבוע, מלטפת אותה, אומרת לה, אמא, אני אוהבת אותה, והייתה עונה לי, אני בכלל לא. כן. מבינה? כן. אני בטוחה שהיא הייתה גאה בך, בספר היא הייתה מאוד גאה בי. בוא נגיד ככה, אני רואה את הספר הזה, את עצם זה שהיא כתבה אותו, שהיא כתבה את הזיכרונות האלה, כתרומה מאוד מאוד משמעותית להנצחת השואה, משום שאני חושבת שהסיפור האישי הוא זה שגורם לקשר הרגשי, כי לדבר על מספרים גדולים זה פה בראש, זה לא יוצר את החיבור הרגשי למאורעות ולתלאות שהאנשים האלה עברו, ובזה אני חושבת שהיא עשתה שירות ענק, ואני רואה את התרגום ואת ההוצאה לאור כסוג של אחד הפרויקטים היותר חשובים של החיים שלי, כי תרמתי את תרומתי הקטנה להנצחת השואה בדרך הזאת. מאוד חשוב לי. אין ספק, ואת גם לא חותמת את שמך כאן, כלומר זה הספר שלה. זה שלה, ולחלוטין שלה, אני מתרגמת. צריך לומר שהספר הזה יצא בהוצאת ניב, ואיתה אנחנו עובדים לא מעט, וזו באמת אפשרות להוציא לאור ספרים שנמצאים אצלכם בפנים, בליווי מאוד מקצועי, וגם לא יקר מדי לעשות את זה. אני רוצה להוסיף שבעצם זה, בעיקרון זו אוטוביוגרפיה, היא כתבה את הזיכרונות שלה, אבל אני קוראת לזה רומן היסטורי, משום שהיא עשה לאירועים שקרו כרקע לאירועים שהיא מתארת האישיים, וממש היא מגוללת פרק בהיסטוריה מדויק. אני נכנסתי לוויקיפדיה, נכנסתי ליד ושם, נכנסתי לגוגל למדוד מרחקים שהיא ציינה, מדויק, ומקבלים תמונה של קהילות בבסרביה ובבוקובינה הרומנית, ואחר כך ברית המועצות, לא משנה, של אורח החיים, של האנטישמיות, של הפרעות, של עוד לפני המלחמה, כן? ילדותה, אהבות הבוסר שלה, זה מקיף הרבה מעבר לשואה, אבל כמובן העיקר זה השואה ומה שקרה. מה שקראתי זה שבעצם שואת יהודי בסרביה ובוקובינה לא הייתה מוכרת תרתי משמע, לא מוכרת, לא ידועה מספיק, התחילו לחקור אותה רק בשנות ה-70 של המאה הקודמת, וגם לא מוכרת, לא כל כך הכירו אותה כשואה, כי מול אושוויץ, ההשמדה המסיבית, המכונה הזאת של תאי הגזים, מה זה להשמיד בהרעבה, במחלות, ביריות, זה הדפוס הישן. וגם בגלל זה אני חושבת שהסיפורים האלה של טרנסניסטרו הם פשוט גורשו לאזור בשם טרנסניסטריה, שהיום אנחנו שומעים חדשות דרך אגב, זה טרנסניסטרו, והונחתו שם בלי אוכל, בלי כלום, לא ירשו לקחת שום דבר, והם כמו שקודם שמענו, הם ישנו באורוות, אמא עם מי שהיה איתה, חמיה ושני תינוקות, תינוק בן 3 חודשים, אח שלי בן 2, הם ישנו באורווה, מחציתם מתו אחרי שנה אחת, 3 שנים הם היו, היא ישנה בדיר, היא ישנה ברפת, אבל היא לא הסכימה לקבץ נדבות, הרבה קיבצו נדבות כי לא היה להם כוח
וגם לא קיבלו אותם לעבודה, היא לא הסכימה, היא עבדה באיסוף תפוחי אדמה, בקטיף עלי טבק, בסחיבת עצים על הגב, בשביל שיהיה לה תפוח אדמה או קצת קמח תירס לילדים שלה. וכולם, דרך אגב, חמיה מתו שם, התינוק מת שם, היא נשארה לבד בעולם, היא עם אחי. הם היחידים מכל משפחתה ששרדו. יונית, אני רוצה לשאול אותך, מה תעשי עם כתבי היד? את מתכוונת לתת אותם ליד ושם כדי להנציח, או כי זה לא היא חיה שם בתוך המחברות האלה שאת מחזיקה? כן, זה רעיון דרך אגב, אני לא חשבתי עליו, מחברת אחת נמצאת אצל אחי, שתי מחברות אצלי, זה רעיון לתת, בינתיים אני שומרת עליהם, יש לי גם לדבר הזה, זה כתב ידה שלה ממש, אז כן, זה רעיון בהחלט. אני שמחה שנתתי לך רעיון. דוקטור אהרון מור רוצה לומר כמה דברים, אז ברשותך, זה הזמן. אתה במיוט ואתה צריך לפתוח את המיוט. זה בהמשך לשאלה שלך, האם אפשר לשכוח את ה-17 מיליארד. אז הנה אנחנו רואים כאן דור ראשון, דור שני, דור שלישי, ויהיה גם דור רביעי וחמישי, והעניין הזה לא יסתיים עד שהוא לא יבוא על פתרונו הצודק והנכון. וזה מה שאני צופה. ואם אנחנו לא נסיים את זה, אז הנינים וניני הנינים שלנו ימשיכו עד שיבוא פתרון צודק ונכון. ויכול להיות שלהם יהיו יותר כוחות באמת להתעסק בזה, מאשר לדור הראשון והשני, יכול להיות. צריך לבוא מתוך מקום כזה. אני מקווה, אני רוצה להגיד לסיכום המשדר הזה, קודם כל שאתם אנשים מדהימים כולכם, ותודה. אני רוצה להוסיף עוד משפט. בבקשה. אמא עשתה הכשרה כשהייתה בת 18, היא רצתה לעלות לפלסטינה, זה לא יצא לה. ואחרי המלחמה זה היה החלום הגדול שלה. 16 שנים היא ביקשה משלטונות רומניה לעלות, לקח 16 שנים לקבל את האישור, ואז עלינו לארץ, וזה היה הגשמת החלום שלה, וזו הייתה התקומה שלה, וכשהיא נפטרה בת 98 בשלווה, היו לה 30 נינים, ומבחינתי זה הניצחון שלנו על הצורך. אין ספק, אין ספק, ולכן צריך לשמור על המדינה הזאת, ולא בשבילם, אבל גם בעבור הדורות הבאים. אני רוצה לומר שהולך ופוחת הדור לצערנו, ואתם יודעים, אנחנו הולכים ומאבדים את שורדי השואה, מי שלא נצר סיפור, ישב, הקשיב, זה השנים האחרונות שנותרו, יוזמת זיכרון בסלון מופלאה, אני מאוד מקווה שזה יקרה היום בהרבה בתים בערב, ובכלל תנסו, אני קוראת לזה לאמץ, אבל לאמץ אדם כזה שאתם יכולים לשבת, להקשיב, לתת לו גם לפרוק, כל עוד אנחנו יכולים.